שלום. אורות. קוף ג' שורה 4. ויקומו לנו קיבוצים חברתיים ולאומיים. קמים, מה זה קיבוצים לאומיים? מדינות. מה זה קיבוצים חברתיים? פרובינציות, קבוצות, ארגונים. מתארגנים דברים כאלה על פני כדור הארץ, שכשאנו מסתכלים בהם בעין פקוחה, אנחנו בוחנים היטב מה הסיבה להופעתם. איננו רואים את כל הסיבות החזקות ההולכות ומשפיעות על סדרי הווייתם וחייהם. יש הרבה סיבות, סיבות חזקות, לא סיבות משניות, סיבות חזקות מאוד, שמשפיעות על סדרי הווייתם וחייהם. איך העם הזה מסודר, איך העם הזה נתהווה, שהן כולן, כל הסיבות, נמשכות מדבר אחד. כולם נמזגות ונבללות. נמזג, הכוונה מורכב מההכשר הפנימי. יש כל עם יש לו הכשר פנימי אחר, תכונה פנימית אחרת של מיזוג, ייחוד, הרעיון האלוקי עם הנטייה הקיבוצית שבצורה הלאומית. האידאל, האידאה הלאומית, מה שקרה. כל ההיסטוריה כולה, כל התהוות העמים, המדינות, זה יחסי גומלין בין האידאה האלוקית והאידאה הלאומית. זה החוק שמנווט את כל ההיסטוריה. הרי זה מה שאנחנו מחפשים במאמר הזה, העתיד. מה עתידו של עם ישראל? העתיד אפשר לנבא אם יודעים חוקי ההיסטוריה. חוק זה חוק, אי אפשר להפר חוק. כמו בפסקה הקודמת שנקראת קריאה גדולה, שפותחת ההכרח, אותו דבר, חוק הכרח. אבל לעומת ההכרח שהיה נפוץ באותה תקופה בשיח הציבורי בזמן הרב קוק, שזה ההכרח המרקסיסטי הכלכלי, כלומר מאבק בין מעמדות בחברה, עשירים וניים, קפיטליסטים ופרולטריון, המאבק הזה, עליותיו, מורדותיו, זה שמעצב פני החברה. אין מה לעשות, זה יהיה. אז בשביל מה אנחנו צריכים להתאמץ? כדי שיהיה יותר מהר, כדי שיהיה יותר קל, כדי שיהיה פחות שפיכות דמים. אבל זה יהיה. כמובן הוא טעה, מרקס, זה לא נהיה. ואיפה שזה נהיה ברוסיה אחר כך, זה נפל.
הרב קוק אומר, יש הכרח. מה הוא אמר במאמר הקודם? ההכרח זה הצמאון לשם. אדם יש לו בפנים צמאון לשם. ואת הצמאון הזה אי אפשר לאטום. הוא ילך ויפעל פעולתו עד שיביא לישועה שלמה עליונה. אבל זה בקיצור במאמר הקודם. פה הוא מסביר שהאמונה בשם, דעת השם, השקפה על השם, ומתוך כך כל האידיאלים האלוקיים, יש יחסי גומלין בין זה ובין הסגנון הציבורי, הסגנון הלאומי של העם. ושתי האידאות האלה, אידאות הכוונה נטיות חזקות, הכוונה רעיונות, שאיפות שפועלות בעוצמה, הקשר בין האידאה האלוקית והאידאה הלאומית, שנאבקים, לא בדיוק נאבקים, מתחברים יותר, מתחברים פחות, מתחברים בצורה כזאת, זה כמו חתונה, כמו בני זוג שהתחתנו. אז לפעמים הם חברים, לפעמים יש מתחים, לפעמים הם נפרדים, הם מתקרבים, הם רבים, יש עליות וירידות, ככה זה בין בני זוג. ובסוף, ברוך השם, יהיו חברים טובים. ככה האידאה האלוקית והאידאה הלאומית, יש ביניהם קישור, ריחוק, השפעה הדדית וכן הלאה. מאיפה הרב קוק הגריל את הדבר הזה? הרי הוא לא מוכיח. קרל מרקס מוכיח. ההוכחות שלו לא נכונות, אבל הוא מוכיח. הרב קוק מוכיח. הרבה דברים הרב קוק לא מוכיח. הוא אומר ככה זה. ככה זה. תפקח עיניך, תראה שככה זה. איך הוא אומר פה בשורה החמישית? בעין פקוחה. תראה שככה זה. אבל פה אנחנו יודעים מה המקורות. קראנו את זה פעמיים שלוש. זה בסוף המאמר, זה בסתרי תורה, זה בזוהר ובאריזל. ואתה מוכן להראות לי איפה כתוב בזוהר אידאה אלוקית ואידאה לאומית או באריזל? לא, זה כתוב בצורה אחרת שם, לשם ייחוד קודשו בריחו שכינתו. זה הסגנון הרזי, שהוא מתרגם במילים שאנחנו נביא. שכינתה זה מה ששוכן בפועל באומה. קודשא בריך הוא זה הקודש שזורם בעולמים. קודשא בריך הוא זה לא הוא יתברך. הרי כולם מכירים את הפתגם. קודש הבריחו ישראל וורית אחד. מה? ריבונו של עולם הוא עם ישראל? הוא יצר את עם ישראל. מה? ריבונו של עולם הוא התורה? הוא נתן את התורה. קודש הבריחו זה הקודש ברוך הוא שנמצא בעולמים. מופיע בעולמים. אז זה, אפשר לקרוא לזה למהלך האידאה האלוקית והאידאה הלאומית באדם, ואפשר לקרוא לזה לשם ייחוד קודשא בריך הוא שכינתה. והייחוד הזה, הזיווג הזה,
המיזוג הזה, פה הוא אומר מיזוג, מיזוג הרעיון עם הנטייה הקיבוצית שבצורה הלאומית, איך הם מתמזגים? יש גם ספר שלם, שיר השירים. שיר השירים לפי רש"י זה הרפתקה עליונה בין ריבונו של עולם ועם ישראל. קירוב, ריחוב, אהבה, חטאים וכן הלאה וכן הלאה. ובסוף, ברוך השם, מתחברים, מתקשרים, אבל באמצע, כן, תודי, חמה כבר, היכוני, השומרים וכן הלאה. השיא, למה, מה זה קשור לשלמה המלך? כי השיא של המיזוג של הידי אלוקית ולאומית זה היה בזמן המלך שלמה. עד אז לאט לאט זה טיפס, הגיע לשיא, ומאז ירד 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 עד החורבן. וכל זה שלמה המלך ידע, למד את מהלך האידאות, ידע את העבר, גם ידע את העתיד, שיהיו מורדות ונפילות. אז הם מתמזגים, הם מתחתנים בצורות שונות. כל זוג בעולם יש לו תבנית נישואים אחרת. האדם הזה, הוא מתחתן עם האישה הזאת, לא הולך. מתחתנים 10 שנים, מתגרשים, מתחתן עם אישה אחרת, נפלא. והיא מתחתנת עם איש אחר, נפלא. אנחנו לא יודעים כל כך, אבל זה תלוי איך האישיות שלו נקלטת על ידי האישיות שלה, ואישיות שלה על ידי אישיות שלו וכן הלאה. כל המין האנושי יש לו נטייה עילאית אל ריבונו של עולם, אבל איך זה בא לידי ביטוי מעשי ביום יום, זה תלוי באופי של העם הזה. אצל אלה עבודה זרה, אצל אלה אמונה טהורה, אצל אלה חצי אמונה. כל מיני גוונים, כל מיני דתות בעולם, מרעיון אחד, ריבונו של עולם. ואיך זה מתגוון אצל העם, משפיע, לא משפיע. וזה לא דבר סטטי, זה זז. יש במאמרי הראייה מאמר על הרמב״ם, על המטוטלת. המין האנושי עובד עבודה זרה. זה בלתי נסבל, זה שטויות, זה תועבה, תגובה חריפה, כפירה. אבל כפירה זה נורא, זה ריקנות, אין כלום, ריק, נורא. חוזר לאלילות, אבל פחות חמורה מהקודמת, כי היא עברה את הטיהור של הכפירה. אבל זה אלילות, זה מגעיל, הופ, כפירה. אבל כפירה פחות כפרנית, וככה מטוטלת, וזה מתקרב, מתרחב, מתקרב, מתקרב לאמצע. ככל שהמטוטלת עוברת, או פועלת, מתקרבים לאמצע, אבל האלילות היא אלילות מצד מה יותר מעודנת, אבל הרבה יותר קשה לנצח.
כי יש הרבה פחות שטויות. והכפירה היא כפירה לא כל כך כפרנית, התקדמות. אבל מצד שני, היא כפירה הרבה יותר מסוכנת, הרבה יותר חכמה. עכשיו אנחנו נלחמים בימינו עם הפרפורים, הפרקוסים האחרונים של הכפירה, שהיא כפירה מאוד קשה וחכמה ומסובכת, על כל פנים מטוטלת. כפירה, אלילות, כפירה, אלילות. ויש מאבק ביניהם, מאבק עולמים. ואצל כל עם זה מעצב את החיים של האומה בצורה אחרת. אמנם אחרי שירדה האחרונה, מי זה האחרונה? האידאה הלאומית לרשת ארץ. מה זה לרשת ארץ? לקבוע את סדרי החיים בעולם. מי קובע סדרי החיים? המלך, הממשלה, המדינה, הם קובעים את הסדרים, הם יורשים ארץ. הם עוצבו על ידי האידאה האלוקית שנחתה בתוך האופי הלאומי, וזה עיצב סגנון לאומי, ובסוף הסגנון הלאומי הזה מארגנים את החיים על אדמות. לרשת ארץ התרחבה והתאמצה. בהתחלה האידאה הלאומית היא הייתה תינוק יונק מהאידאה האלוקית, אבל עכשיו התינוק גדל, מתרחב, מתאמץ, בונה לעצמו סדרים. בהתחלה שאלו כל דבר את ה... לא יודע מה, את המחשב של השבט, והוא אמר כל דבר, מה לעשות. כל מיני כהנים, כהני דת, אליליים בכל הכיוונים, ולאט לאט תפסו עצמאות, התרחבו, התבססו, ותקנה לה הוויה שלמה וחטיבה מיוחדת, עד שהאידאה הלאומית היא עצמאית. היא כבר לא צריכה את ההורים. הילדים קנו לעצמם בית, יש להם עבודה, והם לא תלוי הורים, מסתדרים לבד. ולפעמים גם תנסה כוחה לנתק משורש חיבורה היסודי, מתוכן הרעיון האלוקי. בכלל לא צריך הורים. הורים יקרים, שלום, תהיו בריאים, גמרנו. האידאה הלאומית מתנתקת מהאידאה האלוקית. הפרדת דת ומדינה. הדת לחוד, המדינה לחוד. המדינה אינה מושפעת מהדת. ככה היום זה בכל מדינות המערב. אולי גם מדינות אחרות. חוץ כמובן ממדינה מערבית אחת, מדינת ישראל. שאין הפרדת דת ומדינה. אף על פי שיש מושרים משני הכיוונים. החרדים הקיצוניים והחילונים הקיצוניים. שניהם נגד חיבור דת ומדינה. אלה דורשים לגנאי את המדינה ולשבח את הדת. אלה דורשים לגנאי את הדת ולשבח את המדינה. הצד השווה בין החילונים הקיצוניים ובין החרדים הקיצוניים
להפריד דת ומדינה. אבל עד היום לא הצליחו. יש מצב כזה, סטטו קוו. האבא רוצה להתגרש מהאימא, האימא רוצה להתגרש מן האבא, אבל יש משהו חזק שתופס ביניהם. אז הם קצת נפרדים, קצת ברוגז. ודאי, לחצים עצומים. להפריד דת ומדינה, מדינת כל אזרחיה, וכן הלאה וכן הלאה. תנועת חזון, זה על זה. נגד הלחצים. העצומים להפריד. אבל אין ביד ההיסטוריה האנושית להראות שניסיון זה מצליח לצאת לפועל. מדינה לא מצליחה לנתק מן הדת. יכולה לומר מה שהיא רוצה. היא לא מצליחה. החיים מתפרקים, מתמוטטים. אי אפשר לחיות במדינה שהיא רק ארגון פרקטי מעשי. מה שנקרא בספר הזה, חברת אחריות גדולה. כלומר חברת ביטוח. זה לא מחזיק. צריך אידיאלים עליונים. צריך אידיאלים אלוקיים. בלי זה, זה מסגרת מתה. סתם מסגרת. זה מדינת כל אזרחיה. יש במדינה הזאת הרבה אזרחים. כל אחד רוצה למשוך מהקופה של חברת הביטוח הכי הרבה, אז יש הבגץ שמבסס ביניהם. זה החזון השלילי. עיין עמוד קי"ט. זרעונים. צמאון לאל חי. אי אפשר למצוא מעמד מבוסס לרוח כי אם באוויר האלוקי. בלי זה נחנקים. אבל הנה יש מקומות בלי אוויר אלוקי והם לא נחנקים. כי נשמו קודם. יש עדיין אוויר בריאות. אז הם צוללים במים. אבל בסוף ייגמר האוויר בריאות. הידיעה, ההרגשה, הדמיון והחפץ והתנועה הפנימיות והחיסיות שלהם, כולם מזקיקים את בני אדם שיהיו אלוקיים דווקא. צריך ידיעה אלוקית, הרגשה אלוקית, דמיון אלוקי, חפץ אלוקי, תנועה אלוקית. אז ימצאו את מילואם, את יחוסם השווה, איזון. במניח את הדעת, היא מעט פחות מגדולה זו, פחות מאוויר אלוקי. אלא מה? אוויר אנושי, אוויר מוסרי, אוויר הגיוני. יבקש לו אדם, הרי הוא מיד תרוף כספינה מטורפת בים, גלים סוערים, מתנגדים זה לזה, ידריכו תמיד מנוחה, מגל אל גל יוטל ולא ידע שלא יוכל לשקוע בזה רפש שווה של גסות הרוח ועוביות ההרגשה, יצלח לו למעט את אור החיים. אבל איזה משך זמן זמנית אפשר לסחוב עד שבקרבו ידמה שכבר מצא מנוח. אבל לא ירחו הימים, הרוח יחלש לסגורתה וטירוף הכלאי יחל את פועלו בכל תוקף. מקום מנוחתנו הוא רק ואלוהים.
יש המאמר גם במאמרי הראייה צמאון אלוקי אי אפשר לחיות בלי זה במיוחד עם ישראל במיוחד כל העמים עמוד קוף למד ח' 4 שורות לפני הסוף פה הוא מדבר על עם ישראל צמאון אין חקר צמאון אלוקי שאי אפשר להגדיר אותו אי אפשר לצמצם אותו קלטה נפשי לאל חיי מתגלה במסירות נפש תדירית ונשיאת עול גלות מאהבה וכו' וכו' זה בעם ישראל אבל גם במין האנושי נחזור לעניינים אי אפשר לנתק אי אפשר לנתק את הצמח הזה מהציץ הוא ימות הנה ננתק הוא לא ימות חכה יחזיק מעמד קצת זמן ויקמוש, כן. הניתוק קרה כי ההנהגה רצתה כמעט למה מוכנית או כי קודם תואר שהם פשוט הרגישו מאוד מספיק עצמאים ורצו לצאת בלי זה, אבל הם לא מעשו בהם במוכנית. מדרגות שונות. קודם בונים לעצמם חטיבה, מתנתקים, לא צריך או נגד. יש אתאיזם שהוא נגד אלוהים, יש אתאיזם שהוא לא צריך אלוהים. יש כזה, יש כזה. אמר פילוסוף אחד, אם לא היה אלוהים, היה צריך להמציא אותו. אמר פילוסוף אחר, בקונין, אם היה אלוהים, היה צריך להרוג אותו. נזרוק עליו בקבוק תבערה. זה הניהיליסטים הרוסים בקונים. אם לא היה אלוהים, היה צריך להמציא אותו, כי אדם לא יכול לחיות בלי זה. והוא אומר, אי אפשר לחיות עם זה. הרעיון האלוקי הורס את הכל. צריך להרוס אותו. איך אנשים מדברים ככה? כי התפיסה שלהם, של האלוהים, היא תפיסה לא נכונה. ולמה התפיסה היא לא נכונה? כי התפיסה של הדתיים היא לא נכונה. הדתיים הנוצרים, וגם הדתיים היהודים. אז היהודים יש להם תפיסה לא נכונה של האלוהים. וזה גורם לכפירה. דוגמה, צריך ביטחון בשם ולכן אל תעשה כלום. שב ואל תעשה. עדיף. אל תעבוד, אל תלך לצבא, אל תלך לרופא. צריך ביטחון בשם. אז זה ברור. שאם זה מה שחושבים הדתיים, אז יש אנשים באומה שרואים בדת האויב הכי גדול לקיום האומה, עם רעיונות כאלה. לכן התרופה היא ללמוד אמונה, להעמיק בענייני אמונה, ושתהיה תמונה נכונה של האלוהים. אז יש אתאיסטים שאומרים אני לא צריך אלוהים הוא לא מפריע לי הוא לא עוזר לי אני לא צריך אותו הוא מיותר אבל הוא לא מפריע שיהיה לך אני לא צריך הוא לא ממלא שום תפקיד שום פונקציה ויש שמתנגדים, מואסים,
לוחמים. יש כל מיני סוגים. תלוי בעם, תלוי באופי, תלוי בהרבה מאוד גורמים. הכפירה הישראלית היא נובעת מאי הבנה. היא לא נובעת מרישות, נובעת מאי הבנה. אסור להסביר. טוב, איפה היינו? אבל אין ביד ההיסטוריה האנושית להראות שניסיון זה מצליח לצאת לפועל. לא רואים שיש הצלחה מי יודע מה במדינות אתאיסטיות. לא. לא. ורואים אנו שהתכונה העליונה האלוקית שבאדם, הצמאון לאל חי שבאדם, אפילו ביותה בתכלית שפלותה ובצורת נקודה יותר זהירה וכאה, יש לו טיפה של אמונה. איזו אמונה כזה שטחית, מטופשת, כמו האמונה של לבן. כידוע, כבר אמרו על לבן, שהאדם הזה אצלו הכל שחור חוץ מהשם. ולבן הזה יש לו טרפים. איזה, אני יודע מה, כזה כמיעות, כזה פסלים, שעושים דברים, זה כל האמונה שלו. ורחל אמנו מצילה אותו וגונבת את הטרפים. איזה שפלות, איזה דרדור. גנב, שקרן, רוצח, רמאי. אבל יש לו טרפים. נקזה אלוהים כיס. אלוהים קטן בבית. פרטי, והוא עושה כל מיני, לא יודע מה, פולחנים, וזה מועיל. והיא גנבה לו את הטרפים. איי, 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 איי. אז זה לפעמים כזה קטן, איזה חלש. לא משנה, אי אפשר לחבות את הצמאון לאל חי, את השלהבת הזו, שגם אז היא רק מתעלפת, מתבטלת, ולא מתה וגובעה. אי אפשר להרוג את הצמאון לאל חי. אפשר להקטין אותו, להחליש אותו, להמם אותו, לגרום לו לאילפון. והיא נותנת את העוצמה היותר פנימית לכל דחיפות החיים, כל מרץ החיים. זה בא מהרעיון האלוקי. גם שהוא קטן, מעוות ומסולף, זה המנוע הפנימי. אבל יש יהודים בעם ישראל שהם כופרים והם פועלים הרבה. סימן שהם לא כופרים. הם חושבים שהם כופרים. הם לא יודעים שהם לא כופרים. איפה זה כתוב? הרבה פעמים בספר אורחות. הם לא מודעים, זה בתת המודע שלהם.
ויש אשר החיים המעשיים כבר השתכללו בבייתם עוד יותר שחלו מדינה מסודרת שיטתית כמו שאמרנו הפרדת דת ומדינה התכונות החברתיות המוסריות והחומריות כולן התקשרו בקשר אמיץ ומסודר. מדינה מסודרת, על פי אמות מידה חומריות, כלכלה ביטחון, חברתיות, הסידור הפנימי בין האזרחים, מוסריות, מערכת ערכים, הכל מגובש ומסודר, בלי אלוהים. לא צריך. מיותר. או אפילו מאוס. אבל לכל פנים, בלי זה. לא צריך. כולן התקשרו בקשר אמיץ ומסודר. מערכת שלמה של חיים בלי אלוהים. והאורה האלוקית נשכחת, נעלמת, לא נמצאת, המושקפת אל מקום מעמד החברה, כמה הידיעה האלוקית משקיפה על החברה, משפיעה על החברה, אין, כהי שמה, שמה, בעצם רחוקה, בעצם רחוקה. כל כך רחוק, כהה, לא משפיע. לא משפיע על סדרי החברה. עד אשר, אז מה קורה לחברה? עד אשר, אך מחשקים ומאומות, תמצא החברה המתוקנת, כמו שקראנו. במאמר אחר כך במות גוף יוטט סימון אל חי שבלי רעיון אלוקי זה הפקרות הכל מתפרק המשפחה מתפרקת לא מתרתנים מתגרשים אנשים שוקעים בהנאות בזויות ושפלות כל החברה מתמוטטת כי אין לה פנים אין לה נשמה אמנם יש לה ערכים מוסריים ודאי אבל הם ערכים חלשים בתחילת תורת הקודש כרגימל המוסר של חול הוא שטחי ולכן אינו יכול לעמוד מול התפרצות יצרים. לא יכול לעמוד מול החיה שבאדם. הוא לא מספיק חזק. אז חברה בלי אלוהים היא מתפרקת. אבל יש חברה עם אלוהים והיא מלאה רישה וכסל. גם זה נכון. הכל נכון, זה הבעיה. בכלי מכשירי הרחבים ובצרכי התרבותיים הרבים, החברה יש לה הרבה צרכים, כלכלה, ביטחון, ארגון החברה, צדק, משפט, פוליטיקה, אם יהיה מחשקים ומאומות, היא סדר, התפרקות, מלחמות,
אם לאור כהה זה תחפוץ ללכת באורחות חייה. רעיון אלוקי כהה, הוא לא מאיר את כיכר החיים, החיים מתפרקים. אז האור הכהה הזה, הדתיות הזאת, היא כל כך חלשה, היא רק עושה בלגן, היא לא עוזרת כלום. זה אור כהה, אור מבולבל. פה אנחנו מסבירים, זה המטוטלת. הדעת מפריעה. היא כהה, היא רחוקה, היא לא מועילה, היא מבלבלת, היא מבלבלת. כמו שאמרנו, צריך להיות רציני, נו. הדתיים האלה לא רציניים. הם לא הולכים לצבא, הם לא עובדים. הם לא עובדים. ירושלים עיר הקודש. הגירעון גדל משנה לשנה. הממשלה מכניסה 700 מיליון. יש פה חרדים, חילוניים, ערבים. החרדים לא מתפרנסים. גם הערבים, רק החילוניים. גם החרדים שעובדים, זה לא יצרני. אז ירושלים היא עיר כושלת מבחינה כלכלית. תגיד, מה אכפת לנו, עיקר ירושלים עיר הקודש. ירושלים עיר הקודש. אז תחליט שזה לא עיר. תחליט שזה מוזיאום. תחליט שזה ישיבה. ישיבה, הנה פה, היא לא רנטבילית. לא מרוויחים. בקושי עומדים, ברוך השם. מרכז הרב, קראו לזה בהתחלה מרכז הרעב. פה ברוך השם לא רעבים. אבל זה עיר, אז צריך להתפרנס. זה לא מתפרנס. הערבים הם בטלנים. הם לא יודעים לעבוד. לומדים פה ברחוב, מוכרים איזה שמת איזה נגיד. לא, והחרדים לא. חלק לא עובדים, ואלה שעובדים, לא עובדים בעבודות שמרוויחים הרבה. זה בדיוק, לא אכפת להם. העיקר צריך ללמוד תורה. נכון, צודקים. אבל לא כולם לומדים תורה. אז יש אנשים אומרים, הדת, קטסטרופה. החרדים נעשים יותר ויותר. כי החילונים אין להם כל כך הרבה ילדים. חרדים, 10 ילדים. 12 ילדים. אברך התחתן לפני יומיים, יש לו כבר 6 ילדים. הם כבר יותר גדולים ממנו. חצי כיתה א', היום, זה דתיים. אז כל המדינה יהיו חרדים. אז יהיה קטסטרופה. הכלכלה תיפול. הצבא ייפול. פעמון הזקה. אז מה אתם מציעים? מהר, מהר, מהר. לעלות. חילונים מרוסיה. מהר, מהר. אבל הם גויים.
לא חשוב. 400,000 גויים עלו מרוסיה. לא חשוב, לא חשוב. העיקר שיהיו פה. שלא לדבר על ספרדים. מה עדיף? גוי אשכנזי או יהודי ספרדי? בוודאי גוי אשכנזי. אמנם הוא גוי, אבל תראה, שום דבר לא שלם. העיקר הוא אשכנזי. נראה לחץ אטומי. אבל זה לא יהיה. הגויים שלו מרוסיה. או שיתגיירו לשם שמיים. או שיעזבו את הארץ. למה יעזבו? כי הם רוצים מקום יותר כלכלי, רנטבילי. איפה יש כזה? ברלין. 600,000 יהודים מרוסיה יש בברלין. עובדים, קשה, רציני. השם ירחם עליהם. הרב פלאוט, הוא מתרגם לגרמנית דברי תורה שלי. שולח לקהילות בגרמניה. בבתי כנסת, כולם מרוסיה. חוץ מאחד או שתיים, יושב ראש הקהילה שיש לו עדיין שם גרמני. אבל הוא בטל ב-60. לפחות הולכים לבית הכנסת, ברוך השם. למה דיברנו על זה? כי האור הכהה, כשהאור התורה הוא גדול, הוא אמיתי, הוא בונה את החיים, כשהאור הוא כהה, הוא חלש, הוא לא ברור, הוא לא יכול להרים החיים. פה הוא לא מדבר על התורה, פה הוא מדבר על העמים בכלל, רק אנחנו אומרים גם אצלנו. אז יש להם תרפים. אי אפשר עם תרפים לבנות את החברה. אצלנו זה לא כך, כמובן. גם החרדים שלא הולכים לצבא, והם לא עובדים, והם לא, והם לא, והם לא, הם שומרים את הגחלת הפנימית העליונה של האומה הישראלית. אבל האומה לא מבינה את זה. אחרת היו מחבקים אותם ומנשקים אותם. לא מבינים. אלה לא מבינים את אלה, לא מבינים את אלה. אבל אור כהה הוא לא מועיל ללאומיות, למדינה, הוא מפריע. אז המדינה רוצה להיפטר ממנו. אמרנו, הוא שאל, מואס או לא אכפת? לא אכפת, מואס, מתנתק, לוחם נגד זה. זה מפריע. צריך לי, המסע, איזה גיבנת, גיבנת מציקה, כי זה אור כהה, אור רחוק. אם רוצים ללכת לאור כהה, הכל מתמוטט. אז מה עושה לאומיות? אז תיסוב הלאומיות אחורנית, ותרצה להתבצר ברעיונה המיוחד ולא טובה, לפנות עוד אל מקור הבית היסודי, שורן אלוקי. לא רוצה יותר רעיון אלוקי. נגמר. לא רוצה. ואז דיברנו קודם. אז יש יובש המטוטלת. אז קרועים במין האנושי. בין דת מבולבלת ובין כפירה יבשה.
מה אתה מעדיף? שיניים רקובות או בלי שיניים בכלל? לא יודע. זה לא טוב וזה לא טוב. המטוטלת, כפירה, אלילות. אי אפשר לחיות עם אלילות, אבל גם אי אפשר עם כפירה. זה מהלך האידאות. זה לא סטטי, זה מאבק. מה יקרה? זה נראה בפעם הבאה. עד כאן היום.